שלום, בפרק זה נדבר על סעיף 4.2.5 בחומר ההסמכה הרשמי של ה-STQB. אנחנו ממשיכים לדבר על טכניקות בדיקה, טכניקות בתוך קטגוריה של קופסה שחורה, Black Box Testing. הטכניקה שנדבר עליה פעם היא בדיקות מקרה שימוש, Use Cases. ניתן לגזור בדיקות ממקרה שימוש, שאין דרך לעיצוב יחסי גומלין עם רכיבי תוכנה. לשלב דרישות לתפקוד, התוכנה המיוצגות על ידי מקרה שימוש. מקרי שימוש קשורים לשחקנים, אקטורס, משתמשים, חומרה חיצונית או רכיבים אחרים במערכת, ומוסעים, הרכיב המערכת, היה נתייחס מקרי השימוש. כל מקרי שימוש מגדיר התנהגות מסוימת שמוסע הבדיקה יכול לבצע בשיתוף שחקן אחד או יותר. ניתן לתאר מקרה שימוש על ידי יחסי הגומלין והפעילויות שלו, כמו גם התנאים המקדימים, מצבי הסיום ובשפה הטבעית איפה שניתן. יחסי גומלין בין שחקנים ומוסע עשויים לגרום לשינויים במצב המוסע. ניתן להציג את יחסי הגומלין בצורה גרפית באמצעות תרשימי זרימה, תרשימי פעילות או כל תהליכים עסקיים. או של תהליכים עסקיים. מקרה שימוש יכול להכיל חלופות אפשריות שונות של התנהגות המקרה הבסיסית, כולל התנהגות יוצא דופן וניהול שקיעות, תגובות המערכת והתאוששות משקיעות תכנות, יישום ותקשורת וכו' שיגרמו להופעת הודעת השגיאה. הבדיקות מעוצבות להפעלת התנהגות מוגדרת. הכיסוי נמדד על ידי חלוקה של מספר התנהגויות מקרה השימוש שנבדקו בסך כל ההתנהגויות מקרה השימוש. גם הטכניקה הזאת ניתנת לתרגום לאחוזים לכיסוי. זאת אומרת, אנחנו נכין מאגר של מקרי שימוש במערכת מסוימת, ונייצג את הטסטים שכתבנו לפי המקרי שימוש באחוזים של coverage, של כיסוי. ככל שנמלא יותר טסטים למקרי שימוש, כך האחוז יגדל. אז בעצם בדיקת מקרה שימוש, user use cases, זה דוגמה למערכת שמבוססת לדוגמה על סוגי הרשאות. יש לנו הרשאת נציג מערכת, והרשאת מנהל מערכת, והרשאת אדמיניסטרטור כללי, או עוד כל מיני סוגי תפקידים, ואנחנו בעצם בונים עץ של פעילויות שמתאים לכל אחד ואחד מהשחקנים במערכת. אוקיי? אם יש לנו מערכת שהיא מאפשרת התנהגות שונה לפי השחקן או לפי המשתמש, אז אנחנו נבנה טבלאות של use cases, מקרי שימוש, עבור כל סוג משתמש או משתמש. אז באתר הזה מפורטת שיטת ה-use case, מקרי שימוש, בדיקות על פי מקרי שימוש בבדיקות תוכנה. אז use case testing, טכניקה שעוזרת לנו בעצם לזהות את המקרי בדיקה שהיא שייכות לקטגוריה של system test, שבודקות את המערכת במלואה לפי המשתמש הסופי, המשתמש הקצה. אז מה זה בעצם use case? use case are הם סדרת פעולות שמתארות את האינטראקציה בין השחקן ובין המערכת. המקרי שימוש מוגדרות לפי השחקן, לא לפי המערכת, אלא לפי השחקן, לפי ההרשאות שיש לשחקן, או המטרות והתפקידים שהוא אמור לבצע מול המערכת. מה התגובות שהמערכת ומה הפעולות שהמערכת תאפשר לו לעשות. גישת